אז כמה זמן לוקח בעצם לטפל באותו חוסר איזון שרירי, שאני רואה אותו הכי הרבה באזור הגב התחתון, הוא גם הכי מציק והכי מפריע, אבל סך הכל זה יכול להיות מסביב לכל מפרק בגוף. מספר טיפולים בודדים. בדרך כלל כבר אחרי הטיפול הראשון יש הקלה משמעותית, אבל לוקח מספר טיפולים כי השרירים שאנחנו מאזנים, זה שם אותם במצב שהוא אידיאלי והוא יותר נכון, אבל זה עדיין מצב שהוא חדש להם. אז הם צריכים רגע להיזכר איך עובדים במצב הזה. אז לכן זה בדרך כלל לוקח כמה טיפולים כדי לחזק את השרירים באורך הנכון, או להזכיר להם בכלל שהם צריכים לעבוד ומתי הם צריכים לעבוד. אחר כך אולי צריך לחזור אחת לאיזשהו איזון, שוב פעם בגלל שנעשתה תנועה לא נכונה, לא כי באמת צריך להמשיך ולאזן, ויש כאלה שלא חוזרים בכלל. והשמירה על האיזון נעשה בעזרת תרגילים שאתם עושים בבית כרגיל, או שאני נותנת תרגילים חדשים, אבל זה באמת עניין של מספר טיפולים בודדים. דברו איתי.